כן, אנחנו במבנה של התפילה שלנו, יש לנו בבוקר, אולי זה מופיע גם כחלק מברכות השחר, כן, ברכת התורה, שאנחנו רגילים לעשות אותה שלושה ברכות, או שתי ברכות לפי הראשונים. כן, אז מה גדרם? כן, אז יש איזה דיון, אולי מחלוקת בגמרא, מחלוקת בראשונים, כן, הסוגיה בברכות כף א', מאמרה של רב יהודה, אומר רב יהודה, כשהוא מדבר, מנהי לי ברכת המזון לאחריה מן התורה שנאמר ואכלת ושבעת וברכת, מנהי לי ברכת התורה לפניה מן התורה שנאמר כי שם השם אקרא, אבו גודל לאלוהינו. כן, הפסוק הזה, כן, שנאמר בדברים, לכאורה שמשה אומר לבני ישראל, אבל חז"ל לומדים מזה גם מקור לדין, היינו כי שם השם, שזה כינוי לתורה, כלומר כאשר אני עוסק בשם השם, שהתורה כולה היא מוגדרת כמו שמות של הקדוש ברוך הוא, אבו גודל אלוקינו, מה זה הגודל הזה? זה הברכה. כלומר כאשר אתה עוסק בשם, קודם כל תיתן לפניו גודל, הכוונה תברך אותו. כך למד רב יהודה. כן, כאשר רב יהודה בפשטות אומר שזה מן התורה. היינו שהתורה, כלומר הפסוק הזה שנאמר בדברים, הוא לא רק פסוק גרידא, אלא הוא מצווה מן התורה לברך על ברכת התורה. אחרי זה הגמרא מביאה פה דיונים, האם גם ללמוד מזה, כמו של המזון לאחריה וברכת התורה לפניה, האם גם נוכל להכיל את אחד על השני? רבי יוחנן למד ברכת התורה לאחריה מברכת המזון, האם כמו שברכת התורה לפניה, האם גם נלמד גם ברכת התורה לאחריה, או נלמד מברכת התורה שגם נלמד שיש גם ברכת המזון לפניה? כן, הגמרא מביאה, האם אפשר ללמוד את זה ככה או ככה, האם אפשר לעשות קל וחומר כזה, ומה מזון שטעון לפניו טעון לאחריו, תורה שטעונה לפניה אין עוד שטעונה לאחריה, וברכת המזון לפניה מן התורה בקל וחומר, ומה תורה שאין טעונה לאחריה טעונה לפניה, מזון שרות על אחריו, אין דיון לצלנו אותו על אחריו. אז זה תוכה הגמרא, איקה למפרח, מה למזון שכן נהנה, ולכן מברך אחריו, ומה לתורה שכן חיי עולם. כן, הגמרא מחלקת פה, שאין ללמוד קל וחומר מזה לזה, כלומר, בפני שיש עניין בברכת המזון, יש מעלה בברכת המזון על פני ברכת התורה, התורה היא, עיקרה, היא על ענאתו של האדם, ועל זה האדם מחויב מן התורה לברך ברכת המזון. התורה היא חיי עולם, שלכן עליה צריכים לברך. אבל לכן אי אפשר ללמוד על ברכת התורה לאחריה וברכת המזון לפניה מקל וחומר. אבל עדיין הממרה הראשונה של רבי יהודה, היא לכאורה נשארה בעינה. כלומר שזה ברכת כמו שברכת המזון לאחריה היא מן התורה, וזה ודאי מוסכם על כולי אלמה, כך ברכת התורה לפניה היא מן התורה. אז פשטות הסוגיה כאן אומרת שברכת התורה היא מן התורה. האם זה מוסכם על כולם? לכאורה לא. לכאורה זה מחלוקת ראשונים, בין הראשונים. בעיקר מי שאומר את זה, שזה מצווה מן התורה, כן, במקור ב' אנחנו נביא אחרי זה אולי את הברכות השונות שמברכים, כן, אבל הגמרא מביאה פה, זה מחלוקת אולי ראשונים. הרמב"ן, בהשלמות שלו, אחרי שהרמב"ן, בהשלמות שלו למצוות עשה, שהרמב"ן מונה כל מיני עשין שהרמב"ם לא מנה, כן? אז הרמב"ן בהשמטות מצוות תתוו כותב, כשנצטווינו להודות לשמו יתברך בכל עת שנקרא בתורה על הטובה הגדולה שעשה לנו בתיתו תורתו אלינו. טוב, באמת זכינו שאנחנו לומדים את זה ערב פרשת יתרו, שזה ממש היום, השבת, על הטובה הגדולה שעשה לנו בתיתו תורתו אלינו, גם את התורה, והודיענו המעשים הרצויים לפניו, שבהם נלחל חיי עולם הבא. כן, כמו שהגמרא אמרה שהתורה היא חיי עולם. כלומר, זה לא רק שהתורה היא רק מדריכה אותנו, איך לנהל את חיינו פה, בעולם הזה בצורה טובה, אלא איך נלחל חיי עולם הבא. איך נזכה להיות נצחיים. וכאשר נסתבנו בברכה אחר כל אכילה, כן נסתבנו בזו. כמו שאמרנו, לפי מימרת רב יהודה, כמו שברכת המזון לכולי עלמאים מן התורה, כך לפני ברכת התורה.
ועכשיו הוא מביא גם את הגמרא בברכות שקראנו מקודם. כן, מה שהגמרא גם מביאה. כן, העולה מזה הוא כותב בסוף. שהיא ברכת התורה לפני המצוות עשה דאורייטה. כלומר, זה מצוות עשה. כלומר, זה לא דין רק שאדם צריך לעשות אותו, אלא זה מצוות עשה, דאורייטה, לקרוא את, לברך אותה. כמו שמי שמקיים אותה, כלומר, לדוגמה, מי שעושה, מי שאוכל משהו ומברך, או מי שמקיים מצווה ומברך, אז זה גם מצוות עשה דרבונו. אף על פי שזה גם איזשהו דין חיוב שלפני שאתה אוכל תברך. שזה אולי אם נגיע לברכות הנהנים, שיש דעה שברכות הנהנים זה לא רק מצוות עשה לברך, אלא גם יש איסור ליהנות לפני שאתה מברך. כלומר, אסור לך ליהנות לפני שאתה מברך. אבל פה זה מצוות עשה מדאורייתא, אף על פי שיכול להיות שיש לזה גם השלכה, כמו שנראה את זה עוד מעט בחינוך, שאם אדם לומד ולא מברך, אז זה נקרא ביטול עשה. כלומר, זה לא רק שהוא לא קיים מצווה, אלא זה גם... יש בו צד של עבירה כשהוא לא ברך לפני שהוא למד, כמו שבן אדם שאוכל בלי ברכה זה עבירה, עבירה משתי סיבות, או מסיבה שהוא ביטל מצווה של ברכה, גם מסיבה שהוא נהנה בלי ברכה, שזה סיבה להנאה בלי ברכה. אז בן אדם שלא מברך ברכת התורה לפני הלימוד זה בעיה. עוד נראה עוד, אולי יש לזה משהו אפילו יותר מזה. אחרי זה הוא מביא גם עוד הוכחה לכך שזה מצוות עשה דאורייתא בגמרא מהירושלמי. כתוב בתורה ברכה לפניה ואין כתוב בברכה לאחריה. הוא מביא את אותו פסוק. כתוב כי שם השם יקרא וגודל אלוקינו. מכלל זה מתבייש הברכה זו מן התורה. ואין ראוי למנותה מצווה אחת עם הקריאה. כלומר, אולי תגיד שהמצווה הזאת היא לא מצווה בפני עצמה. אולי תגיד שהמצווה הזאת היא כמו שאמרנו, אולי היא הכשר למצווה. יש את המצווה הלימוד ו... הברכה שלפניה היא חלק ממצוות הלימוד, אבל אם היא מצווה בפני עצמה, כאילו האם מי שלומד תורה, מי שמברך זה מצווה אחת, ומי שמקיים לומד זה שתי מצוות נפרדות, או שבעצם הברכה היא הכשר, היא תנאי, אבל היא לא מצווה, היא לא מצווה בפני עצמה. אז אומר לא, מההוכחות שראינו שזה מצווה מן התורה, אז אומר אין רואים אותה מצווה אחת עם הקריאה, כמו שמקרא ביקורים, אינו נמנע אחת עם הבאתן בסיפור יציאת מצרים עם אכילת הפסח. כלומר, כמו שהוא מביא דוגמה של שתי מצוות שהן צמודות אחת לשנייה, ולפעמים יכול להיות שגם יש דין לעשות אותם אחת עם השנייה, אבל כל אחת נמנית כמצווה בפני עצמה, כל אחת נחשבת כקיום מצווה בפני עצמה, מקרא ביקורים והבאת הביקורים, סיפור יציאת מצרים ואכילת הפסח, למרות שצריך לספר יציאת מצרים על מצות ומורים שהרי מונחים לפניך, צריך לעשות את זה צמוד, אבל עדיין כשאדם עושה את שתיהם, כל אחת היא מצווה בפני עצמה. אז גם פה הברכה והלימוד זה שתי מצוות. אבל זה שהוא מביא את זה כמצווה, זה הוכחה שהוא לא מונה את זה כמצוות לימוד תורה, בתוך מצוות לימוד תורה. כן, רק הוא שואל, אולי הוא בא לשלול דעה, מישהו שאולי יכול לומר, שאני מסכים אולי שזה דין תורה, אבל אני לא מונה את זה כמצווה בפני עצמה, מפני שזה חלק ממצוות לימוד תורה, שעוד מעט נראה, זה שיטת המבית ברמב"ם. אבל אני לא מונה את זה כמצווה בפני עצמה. אבל אולי זה חלק ממצוות הלימוד. זה תפל הלימוד, זה הכשר ללימוד, זה חלק מהלימוד. לרמב"ן יהיה גם מצוות לימוד תורה. מה? בוודאי, מצוות לימוד תורה נמנית בפני עצמה. יש מצוות לימוד תורה. אבל אולי מישהו, הוא בא לשלול דעה שיכולה להסביר שגם אם כתוב בגמרא פה שזה דאורייתא, אבל זה עדיין לא אומר שזה מצווה בפני עצמה. היינו, האם למנות אותה כמצוות עשה בפני עצמה? האם כאשר אני אדם מברך ואחרי זה לומד הוא קיים שתי מצוות? זה מה שהוא בא לדעת, זה מה שהוא בא לשלול את הדעה הזאת. כן, המגילת אסתר שבדרך כלל הוא מיישב את השגות הרמב"ן על הרמב"ם, שהוא מסביר למה הרמב"ם לא מנע את המצווה הזאת, פה דווקא הוא מסכים לרמב"ם, באמת זו שאלה. כן, פה הוא כותב על בצד, איפה זה מופיע פה?
מה? למעלה. למעלה, כן. כן, אז הוא כותב על ה... כן, הוא כותב עליו, ונראה לי כי דברי הרמב"ן צודקים בזה המקום. לא ידעתי למה לא מנעה הרב. אם לא חשב שמדרשם בזה הפסוק, הוא על דרך אסמכתא בלבד, אמנם עליו להביא ראיה. כן, הוא באמת לא מבין למה הרמב"ם לא מנע אותו. ואם הרמב"ם סבר שזה אסמכתא, וזה לא דאורייתא, לכאורה היה צריך לומר אותו. כן, באמת הרמב"ם, מה שהבאתי פה במקור ד', נשמע שהוא מבין שזה דרבונן. מפני שבספר אהבה, כשהוא מביא את ברכת התורה, כן, בפרק ז' מלכות תפילה בהלכה ז', אז לכן הקדמתי בהתחלה שתחילת פרק ז', הוא כותב, כשתקנו חכמים דברי תפילות אלו, זה קשור לפרק א' שלמדנו, שהרמב"ם מסביר שכל תקנת התפילה המסודרת לנו זה תקנת עזרה ובדינו, ותקנת השם גדולה שהם תקנו את התפילות, את נוסח התפילות, את מספר התפילות. כן, אז הרמב"ם אומר בהלכה פה, כשתקנו את דברי התפילות האלו, תקנו ברכות נוספות לברך אותם בכל יום, ואלו הם. עד כאן ציטטתי, מפני שהוא מיד אחרי זה הוא ממשיך, הוא ממשיך פה אחרי זה, הוא מתחיל מהלילה, שנראה את זה בעזרת השם בהמשך, במה שמופיע בסוף מסכת ברכות, על ברכת המפיל בלילה, ובבוקר מה הוא מתחלט פה, הוא מסביר פה כל מיני, את סדר היום. ואז בהלכה יהודו כותב, את ברכת התורה, המשכים לקרות בתורה, קודם שיקרא קריאת שמה, בין קרא בתורה שבכתב, בין תורה שבעל פה, נוטה לידה ומברך תחילה שלוש ברכות. כן, זה הסוגיה שפה במקור ב', הסוגיה של דף י' א'. כן, אמר רבי דרמר שמה, להשכים לשנות, שלא קרא קריאת שמה, צריך לברך. ואחרי זה הגמרא אומרת, מה מברך? והגמרא מצטטת פה את כל שלושת הברכות. לשמה ברמב"ם בפשטות, שזה המשך של מה שהוא כתב בתחילת הלכה א', כלומר, זה תקנת התפילות. התקנה שתקנו את הברכות, ככה נשמע שגם הדין הזה זה, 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 זה תקנה. האם להגיד, כמו שהוא אמר בתפילה, שעיקר הדבר מן התורה, בחכמים תקנו את הנוסח? פה הוא לא כותב את זה, בתפילה הוא כתב את זה. שמדין תורה היה צריך לברך וחכמים תקנו את הנוסח. פה הוא לא כותב את זה. נשמע שהוא סובר שזה דרבנן. כך נשמע בהלכה, מהפשט שלו. אני לא מדבר רק על זה שהוא לא מנע את זה כמצווה, שזה נושא בפני עצמו, אבל גם נשמע פה שעצם הדין הוא כולו, כל כולו תקנה. אמנם בהלכה י' א' הוא כותב, בכל יום חייב אדם לברך שלוש ברכות אלו, ואחר כך קורה מעט מדברי תורה. מה זה החייב הזה? יש חיוב. נשמע מדבריו שיש חיוב. יש חיוב לברך את הברכות האלו. האם זה באמת יכול להיות שהכוונה שזה דרבנן? נשמע אולי, אם אני אומר שכמו שהוא כתב בתחילת ההלכה, שכל הברכות האלו זה תקנות, אז החיוב הזה זה חיוב דרבנן, כלומר חכמים גם חייבו אותו. לא רק תקנו את התפילה, אלא גם יש חיוב. זאת באמת שאלה שנעמוד בעליה עוד מעט. האם באמת יש חיוב לברך ברכת התורה? או אם אתה לומד תברך, כמו בכל מצווה. אם אתה עושה את המצווה תברך. אבל יש חיוב לברך מצד עצמו, הרמב"ם לכאורה כך נוקט, שיש חיוב לברך שלוש ברכות אלו. ולא, אם המצווה הייתה, יש חיוב ללמוד תורה, כמו שהוא מופיע בהלכות תלמוד תורה, וכיוון שיש חיוב ללמוד תורה וצריך לברך לפני שלומדים תורה, כמו שכתוב, כמו שהוא כתב בהלכה י', שמשכים לקרות קודם שיקרא צריך לברך, אז הייתי אומר שיש תנאי, יש חיוב ללמוד תורה, ומי שלומד תורה חייב לברך לפני שהוא לומד. אבל מה זה המשפט הזה חייב לברך שלוש ברכות אלו? זה דין עצמי לברך. מה שבפה שהלימוד תורה שהוא כותב אחרי זה, חייב לברך שלוש ברכות, ואחר כך קורא מעט מדברי תורה, נשמע כאילו שהלימוד תורה לא הוא העיקר, אלא יש חיוב לברך, ואחר כך קורא דברי תורה כדי שלברכה יהיה מה לחול. אבל בעצם לא שיש חיוב ללמוד תורה, ולכן הוא צריך לברך. נשמע שיש עניין עצמי לברך את השלוש ברכות האלו, נדבר על זה בהמשך. אבל בפשט הרמב״ם, כמו שאמרתי, נשמע לפי איך שהוא מביא את זה פה, שלפי הבנתו זה דרבנן, וכך הבינו כמעט רוב האחרונים ברמב״ם, היינו השגת אריה בסימן כ"ד, שלא הבאתי אותו פה, אבל הוא מעריך מאוד
כדי לברר את השיטות האלה, הוא מסביר את המקור של הרמב״ם, הוא מבין בשיטת הרמב״ם שמבין כנראה שהסוגיה היא אסמכתא, הוא אומר בשיטתו של הרמב״ם שזה מחלוקת המוראים, נכון ששיטת רב יהודה היא כזו, אבל רבינה פה בסוגיה, כל הסוגיה פה הוא דן בזה בעריכות, עושה פלפול גדול, ושם הוא כותב שהבנת באמת שיטת הרמב״ם בסוגיה פה, שזה מחלוקת המוראים, והרמב״ם פסק כמו רבינה שפסק שברכת התורה היא דרבנן, ולכן בעל קרי, שהגמרא מביאה שם לפני כן, לא צריך לערער בליבו את ברכת התורה, כיוון שאם היא הייתה דאורייתא, אז היה צריך גם לערער אותה בליבו, כמו כל מצוות דאורייתא שקריאת שמע. אם הוא לא צריך לערער בליבו על, על, את ברכת התורה, אז כנראה שהיא דרבנן. כך הוא הבין בשיטתו, ועל זה הוא הסביר על זה, זה יש עריכות גדולה. אבל כך הבין, הפרי חדש ככה הבין בשיטת הרמב״ם, יש בפני משה, שככה הכריח בדעת הרמב״ם, שהפרי חדש מביא אותו. כן, יש הרבה אחרים שהבינו ברמב״ם שהבין שזה דרבנן. למרות שכמו שאמרתי, יש כאלה שהבינו שזה דרבנן ולא פסקו כמותו, כמו שהשגטריה והפרי חדש, וממש אמרו שכמעט רוב הראשונים אמרו שזה דאורייתא, אבל הבני חיים, הבני פני משה, סובר שזה דרבנן ופוסק כמו הרמב״ם. עוד מעט נראה את המשנה ברורה שמדבר על זה. ככה נשמע ברמב״ם. כן, אז כן, בחינוך הוא גם סובר שזה דאורייתא, למרות שמצד שני הוא לא מנה אותו כמצווה בפני עצמה, כמו שהוא מנה את ברכת התורה. כן, אבל החינוך כן, במקור A כותב כן. על פי הרמב״ם זה מוכח ממנו מה היחס שלו בין ברכת התורה ללימוד תורה? הוא אומר שזה מצווה בפני עצמה, אבל זה יש לעניין, כאילו זה רק כשאני לומד אז לברך? או שלא משהו מהרמב״ם? ברמב״ן הוא לא מדבר על זה, יש מצווה דאורייתא, יכול להיות שיש לך עניין לקיים מצווה דאורייתא, האם זה חיוב דאורייתא כל יום, לכאורה הוא לא נוקט את זה, כלומר אם לא יודע אם הוא נוקט את זה, כמו שברכת המזון, יש מצווה דאורייתא לברך ברכת המזון, אבל האם יש חיוב דאורייתא לאכול כדי לברך ברכת המזון? לא בהכרח, אבל אז על לימוד תורה, יש מצווה ללמוד תורה, ודאי שאם יש מצווה ללמוד תורה, וזה צריך לעשות את זה אפילו כל יום, ולכן אנחנו, ודאי שכמו שכולם מדברים, ודאי שעם ישראל נוהג לברך ברכת התורה כל יום, אז זה מנהג שכמו שגם הרמב״ם, כמו שקרא, הוא כבר מפיא אותו, התוספות מביא אותו, הגאונים מביאים אותו, כן, נהגו, כולם נהגו לקרוא שלוש ברכות, ואחר כך להגיד דברי תורה. איזה דברי תורה נהגו להגיד? יש שני מנהגים, או ברכת כהנים, ועם שנת אלו דברים, או פרשת הקורבנות, היינו הוצב את קורבן תמיד, איזו מקומן, וברייתא דרבי ישמעאל. זה שני מנהגים שכתוב איך, מה עושים כדי לקיים מצוות לימוד תורה. אז נהגו לברך ברכת התורה ולהגיד מקרא, משנה וברייתא, מדרש, כדי לקיים את זה. זה ברכה לבטלה עם הפערם נגיד. הוא אומר, ואחר כך קורא מעט מדברי תורה. זה ברכה לבטלה אם לא קרה מיד אחרי זה? זה סוגיה בפני עצמה. זה סוגיה בפני עצמה שמופיעה, זה קשור לסוגיה שמופיעה פה בגמרא בדף י' א'. השכים לשנות עד שלא קרה, צריך לברך, מי שקרקע שמי צריך לברך, שכן נפטר בעבר הבא. יש שם תוספות, יש שם הרבה ראשונים. מחלוקת ראשונים, בפשטות צריך ללמוד תורה. יש מחלוקת ראשונים, אם צריך ללמוד תורה מיד, או גם יכול לאחר את זה לאחר זמן. אבל כרגע הרמב״ם לכאורה ודאי מבין, הולך בשיטה, לא כמו שיטת התוספות, שצריך צריך איך אתה קורא? מה קראת בו? הוא לא מדבר על זה. ודאי שהוא רוצה לומר שיש מצווה לברך ברכת התורה. האם זה חיוב כל יום? האם זה רק חיוב כאשר אדם לומד? הוא לא כותב את זה. כן, המנחת חינוך, החינוך קודם כל במצוות הפלמת, שהוא מדבר שם על ברכת המזון. כן, אז הוא כותב שברכת המזון היא יחידה שהיא דאורייתא.
ברכת המזון, אבל אחרי זה הוא כותב, רוב הברכות, כמו שאמרנו, הן תקנות דרבנן, אבל הוא אומר, כל השאר הברכות כולם הן דרבנן, חוץ מאחת שהיא מן התורה, וכן, והוא מביא את הגמרא שקראנו, וכן הוא מפרש בגמרא ברכות, והיא ברכת התורה לפניה, וגם הרמב"ן יחשוב את המצוות עשה בפני עצמה. כלומר, הוא סובר שזה, כמו שהוא מביא, שזה מצווה מפורש שמה שזה דאורייתא, והוא מביא שגם הרמב"ן חושב שהיא גם מצווה בפני עצמה. מה הוא חושב על הרמב"ם? אולי הוא סובר שהיא דאורייתא, אבל הרמב"ם לא מנע אותה. אבל הוא ודאי סובר שהיא דאורייתא. כן, אחרי זה הוא מסביר רעיון רוחני, מה החילוק שהגמרא אמרה שמזון שנהנה מברך לאחריו, וברכת התורה שהיא חיי עולם מברך לפניה, למה באמת זה אחרי וזה לפני? והעניין הזה, שחייבנו האל ברוך הוא ברכה בקריאת התורה לפניה ובמזון לאחריו, מן הדומה, שהטעמו, לפי שהוא ברוך הוא לא ישאל מן החומר לעובדו, ולהודות בטובו רק אחר שיקבל פרס ממנו. כי החלק הבהמי לא תכיר בטובה רק אחר ההרגש. אבל קריאת התורה שהוא חלק השכל, והשכל יודע ומכיר קודם קבלת התועלת יבין אותו. על כן יחייבנו האל להודות לפניו קודם קריאת התורה. הוא מודה על האמת, ימצא טעם בדבריי. כן, רעיון יפה של החינוך שעל המזון מברך לפניו, מפני ש את הצד הרוחני אדם יכול לדעת את תועלתו עוד לפני שהוא מגיע, הוא כבר מכיר את התועלתו, במיוחד גם כמו שהרמב"ן אמר, כן, למרות שהרמב"ן, זו שאלה באמת איך נגדיר את זה, אבל זה נראה עוד מעט, האם זה מוגדר את ברכת המצוות או ברכת ההודעה, כן, אבל בעצם את התועלת שיש בברכת התורה, בברכות, אדם מברך לפניה, בעצם זה לא רק נכון לגבי ברכת התורה, הרעיון הזה הוא יכול להיות של החינוך, שעל דבר רוחני, אנחנו מכירים את זה כבר קודם, זה על כל ברכת המצוות, שאת כולם אנחנו עושים לפניה, כן, בכל אופן אומר שכיוון שהשכל לא צריך הרגש, הוא יודע, הוא מבין את מעלת הדבר, את התועלת בדבר, את ההודעה לקדוש ברוך הוא, על עוד לפני שהדבר הגיע אליו, ולכן הוא כבר לפני כן, הוא מברך אותו, ואפילו זה לא רק שיכול, אלא זה חיוב, כיוון שבאמת בברכת המצוות, אדם חייב להתפלל קודם, לברך קודם, אם הוא לא בירך קודם, אז בברכת המצוות אין לו מה לברך אחרי. להפך, הוא ביטל מצווה ואין לו, מעוות לא יוכל לתקון. הוא חייב לברך רק קודם. מה שנקרא עובר לעשייתן. החינוך עצמו, זה משום מה טעיתי ולא כתב, לא קראתי, לא ציטטתי את זה, זה בסוף. זה טעות שלי. שהוא כותב שם בסוף, מתי עוברים על מצוות התורה. הוא כותב, כל מי שקרא בתורה בשחרית, קודם שיברך הברכות המתוקנות בתורה, או ברכת אהבת עולם, ביטל מצווה דאורייתא. כלומר, זה דבר חמור, לפי הבנתו, כן, זה ביטול עשה. כלומר, מי שלומד לפני ברכה, זה עבירה. למרות שהוא קיים מצוות לימוד תורה, כן, אדם מצד אחד קיים מצוות לימוד תורה, לימוד תורה זה מצווה, אבל הוא ביטל מצוות עשה לברך לפני כן. כלומר, לפי הבנתו, באמת הברכה לפני כן, כמו שכתוב, זה מה שהוא מפרש את לשון הגמרא בברכות י' א', השכים לשנות, עד שלא קרה כהשמע, צריך לברך. כלומר, שאם אדם משכים ולומד לפני התפילה, אז הוא חייב לברך לפני התפילה, צריך לברך. ולפי הבנתו, צריך לברך הזה, זה, כמו שהוא אמר, לפי הגמרא בכף א', זה דאורייתא. ממילא, אם הוא לא קיים את הברכה, הוא ביטל מצווה. למרות שעכשיו, הוא לא ביטל אותה לחלוטין, הוא יכול להמשיך לקיים אותה. שהרי עכשיו יברך מכאן והלאה. יברך עכשיו, זה לא ביטול מוחלט, אלא הוא יברך עכשיו וילמד אחרי זה. אז מה זה ביטל? אז כנראה שהוא מבין שלא שהוא לא ברך כל היום. גם הוא יברך אחרי זה, אבל הלימוד שהוא לברך לפני כן, הוא יחסר אותו. זה חיסרון שלא קיים את המצווה בזמן שהייתה צריכה להיעשות, אז הוא ביטל מצווה, לא בצורה אבסולוטית. בן אדם לדוגמה לא לומד תורה עכשיו ילמד עוד שעה, אז זה לא נקרא ביטול. אבל בן אדם שכמו לפי הבנתו, בן אדם שלמד בלי ברכת התורה, הוא ביטל. כלומר, אם הוא לא היה לומד, זה לא היה נקרא שהוא מבטל.
אז הוא לא, הוא לא, הוא לא למד, הוא לא קיים. אבל אם הוא למד בלי ברכה, זה ביטול. וביטול זה עבירה. זה ביטול מתמשך, או שזה... זאת אומרת, כל זמן שאני לומד, זה ביטול, או שזה... מה זה כל מה שאתה... כל... מה זה, יהיה מוזר, כאילו, כל... כל תורה נוספת שאתה... כי אם אנחנו אומרים שזה... אה, ואם אנחנו אומרים שזה תלוי, שזה מגיע מכוח, זה, זאת אומרת, בזכות זה... אתה שואל אם, זה, אם כל תורה נוספת שהוא ילמד, היא נחשבת להיות, הוא מחמיר את העבירה שלו. לא יודע באמת עד כדי כך. טוב, זה שאלה, צריך להגדיר את זה קצת יותר, באמת. אם חס ושלום תגיד, האם כל מצג, כמו שבן אדם אוכל חפצה של איסור, אז כתוב שכל כזית בכזית זה איסור בפני עצמו. אז האם פה כל תורה ותורה שהוא לומד זה איסור, כבר שהוא ביטל... לא יודע, אני לא חושב שזה יהיה עד כדי כך יהודר. תראה, יכול להיות שזה... פה הוא מדבר לדוגמה, כשהוא, לפני כן הוא דיבר על ביטול ברכת המזון. איש העובר על זה ואכל מזון ולא ברך אחריו ביטל עשה זה. אז בן אדם שאכל ולא ברך, אז הוא ביטל. אבל אם יברך כל זמן שהוא יכול לברך, יש לו עדיין את הזמן של 72 דקות, שהוא, או שעד שלא להתעכל המזון ולאב, אז הוא לא ביטל. כיוון שהוא קיים את המצווה. אז לבחר פה גם כן, באמת השאלה, האם הוא רוצה להגיד באמת שבן אדם שלמד ולא ברך כל היום, אז הוא ביטל כיוון שכל היום היה לו לימוד בברכה, או גם אם אחרי זה הוא יברך, הוא ביטל. לא יודע באמת עד כמה. כן, אחרי זה הוא ממשיך, וצריך אדם להיזהר מאוד, לא, הוא לא כותב על זה על זה, כן, זה מה שמופיע בגמרא, לא הבאתי את זה פה, אבל מה שהם מביאים האחרונים, ש... כן, יש הרבה הסברים לזה. הגמרא בנדרים, שאומרת על מה חרב הארץ שלא ברחוב התורה תחילה, שמזה לומדים על החומרה הגדולה של ברכת התורה, שלא רק שצריך לברך אותה, אלא גם צריך לברך אותה בכוונה ובשמחה. כן, אז מזה, מזה יצא הדין של השולחן ערוך, שאני לא ציטטתי אותו פה, כן, אבל זה מה שכתוב בשולחן ערוך, כן, ופה משהו מופיע במקור מספר זין, ברכת התורה צריך להיזהר בה מאוד. למה להיזהר בה מאוד? בגלל הגמרא בנדרים, כמה שעל זה חרב הארץ. לכן צריך להיזהר בה מאוד, לברך אותה בכוונה, בשמחה גדולה, על הטובה הגדולה שהשם נתן לנו. אז לכאורה כלול בזה גם, שאם אדם לומד ולא מברך, שהוא ביטל עשה, אז זה חמור. זה אולי ביטול עשה חמור, בכיוון שבתורה החובה לברך היא גדולה מאוד. אז כמו שאמרנו שהחינוך הוא מונה את זה כדאורייתא. כן, האם הוא אומר את זה ברמב״ם או בשיטתו שלו? שאלה. אז אמרתי שרוב האחרונים, כמו שאמרתי, שהשגטריה והמנחת חינוך מבינים שזה, שבאמת הרמב״ם סובר שזה דרבנן, זה אסמכתא, אבל הקריית ספר, משהו מובא פה באות וו, כן, סובר בשיטת הרמב״ם, ברכת התורה לפניה מן התורה. הוא מביא את הגמרא בברכות כ"א, כמו שהרמב״ם הביא. ולהרמב״ם זה שאינו מונה אותה מצווה בפני עצמה, נראה, די בכלל מצווה תלמוד תורה, ולאחי לא באה במניין, אבל היא מדאורייתא. כן, אז הוא אכן סובר כמו מה שהרמב״ם בסוף שלל. הרמב״ם בסוף שלל את הדעה הזאת, שזה חלק ממצוות לימוד תורה. כן, אבל הוא מבין ששיטת הרמב״ם, היא שברכת התורה היא באמת דאורייתא, אלא שהוא לא מנה אותה, אבל היא דאורייתא. כמו ספר החינוך, כמו שאמרנו, שהוא כותב את זה כמצווה דאורייתא, אבל הוא לא מנה את זה כמו שהוא מנה את ברכת המזון כמצווה דאורייתא. אבל לפי הבנתו, ודאי שהדין שלה היא דאורייתא, עד כדי כך שגם אמרנו שהוא אמר שמי שלא עושה אותה ביטל מצווה דאורייתא. אז הוא סובר שזה דאורייתא חיובי. כן, אבל כמו שאמרנו, אנחנו לכאורה דייקנו באמת מלשון הרמב״ם, בספר, בהלכות תפילה שראינו לכאורה שהוא כן הכניס את זה באותו פרק של פרק זין שהוא כולו עוסק בתקנות התפילות של, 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 של אנשי כנסת הגדולה. נשמע שכמו שאמרנו שלפי הבנת פשט הרמב״ם שזה דרבנן. כן, נקרא פה את המשנה ברורה ש... שמביא פה, כן, בסעיף קטן א' הוא מביא את הדעה הזאת, אין בשגטריה, זה מסיק שברכת התורה הוא מן התורה, ולכן נפקמינה מזה, אם נסתפק לו אם ברך ברכת התורה, חוזר ומברך.
כן, חוזר ומברך. היינו, נפקמינה, אם זה דורש את הדרבנן, זה נפקמינה לספקות. כן, יש אולי נפקמינה לגבי חומרת החיוב, אבל זה נפקמינה בספקות שצריך הדורייתא לחומרה. ומכל מקום, זה מה שהוא כותב בסימן כ"ה בשגת אריה, כיוון שהוא ספק לא לברך אלא ברכת אשר בחר בנו, שהיא המולה שבברכות. כן, זה במקור 2 בגמרא בי"ד, עוד מעט נראה אותה, שצריך לברך 3 ברכות, והגמרא אומרת על הברכת, רבי מנונה אומר, שהברכה האחרונה של אשר בחר בנו היא מעולה שבברכות. למה היא מעולה? אז רש"י כותב, וגם רבנו יונה כותב, בגלל שהיא כוללת את כל העניינים שעליהם מברכים, את שבח התורה, שבח ישראל, שבח הקדוש ברוך הוא, כן, כלולים בה כמה וכמה בחינות מאוד מהותיות, כן, זה שוב פעם, גם היא מאוד מזכירה את פרשת השבוע, שההקדמה שלה, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ועשיתי אתכם כבני ישרים, ואביא אתכם אליי, אם תשמעו, כן, השם בחר בנו ונתן לנו את תורתו, אז לכן יש בזה שבח גדול, לכן היא מעולה שבברכות. לכן הוא אומר, כמה שאם אדם ספק לו, לפי הבנתו, מספיק ברכה אחת, לא כולם, כלומר, בשביל ברכת התורה, צריך להוד, לברך משהו אחד, כמו שהגמרא שמה אומרת בברכות י' א', שאם אדם לא ברך ברכת התורה, ואמר אהבת עולם, התפלל את התפילה שלו, אז יצא ידי חובת ברכת התורה באהבת עולם, כיוון שאומרים הראשונים, גם באהבת עולם יש את כל הדברים של, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, אהבת עולם אשר נתת לנו את התורה, ותן בלבנו ללמוד וללמד, והערב נע, אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא על התורה, אז יוצאים בידי חובת ברכת התורה, אין 3 ברכות, יש רק ברכה אחת, משמע שזה מספיק, אם כן כל ברכה אחת לפי הבנת השגת הרי בפני עצמה מספקת כדי לצאת ברכת התורה. איזה מתוך שם, האם צריך לברך את שלושתם? זה מחלוקת אחרונים, שהפרי חדש אומר צריך לברך את שלושתם, כמו שאם לא ברכת אז תברך את זה כמו התקנה שצריך לברך אותה, זה קשור להרשב"א שהבאתי בשבוע שעבר על שאם אדם לא אמר קריאת שמע, האם להגיד רק את הדאורייתא או ספק או גם את הדרבונו, עם הפסוק הראשון דאורייתא, האם להגיד את כל, למרות שהדאורייתא זה רק לפי הרשב"א הפסוק הראשון, האם לברך את כל השאר השלוש פרשיות שהן מדרבנן, אז הרשב"א אמר יברך את הכל, כיוון שאם אתה חוזר, אז תברך כבר את המצווה כתקנה, לא רק את הדאורייתא שבדבר, למרות שלפי הכללים, אז הוא מיישם את הכלל הזה, הפרי חדש גם פה, שאם אדם חוזר, מספיק מצד האמת, בספק להגיד ברכה אחת, אבל כיוון שאתה מספק אומר את הכל, תגיד את הכל, והשגת אריה חולק על זה, והוא אומר ש... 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 שלא, מפני ש... הוא מחלק בין הסוגיה הזאת והסוגיה הזאת, שפה לא צריך לברך את הכל. זה השגת אריה. ומכל מקום... הוא אומר שכאן זה דרבנן הברכות האחרות? לא. הוא לא אומר שזה דרבנן, באמת. השגת אריה לא מגדיר את השאר זה דרבנן. זה האיגרות מוישה. השגת אריה לכאורה... הוא לא ממש אומר שזה דרבנן. הוא אומר שמספיק ברכה אחת. כלומר, לפי פשט דבריו נראה שהסברה היא שאולי זה שילוב של שני כללים, שמזה נובע, יש דעה שלישית. יש דעה שלישית שלא יברך בכלל, משום שבלחזור על ברכות יש חשש שלא תיסה. לכן בספק ברכות לא חוזרים, למרות שזה, כיוון שזה ספק לא תיסה. ספק דאורייתא לחזור, אבל יש מצד שני גם עבירה. במצווה שאין בה עבירה, אז אתה הסתפקת אם עשית או לא עשית, תעשה אותו עוד פעם. אבל בברכות יש גם צד של עבירה. אז האם זה טוב לחזור? לכן עדיף. לכן יש דעה באחרונים שבספק של ברכת המזון לא יחזור, משום שיש ספק, הכלל של ספק ברכות לכולה קיים גם במצווה דאורייתא. יש אחרונים כאלה שסוברים ככה. כן, אז היכולת של השגת אריה זה שיטת ביניים. כלומר, מצד אחד, כיוון שמספיק ברכה אחת, לכן תחזור, כיוון שזה דאורייתא לכן תחזור, אבל כיוון שצריך ברכה אחת, מספיק ברכה אחת כדי שלא אולי יהיה פה לא תיסה. עכשיו איזה מתוכם, האם מצד האמת איזה שיגיד יצא ידי חובה. אבל כדי, כיוון שהברכה השלישית היא המעולה, עדיף להגיד את השלישית. זה המהלך של השגת אריה.
כן, אז זה מה שהוא אומר, מכל מקום, מה שהוא ספק לו, לא יברך אל הברכת אשר בחרבנו, שהיא אמונה שבברכות כדית בגמרא. ואין בשאר התשובה ושבי בשם קצת אחרונים שסוברים די מספק, לא יחזור ויברך. זה מה שאמרתי, הדעה השלישית. יש את הפרי חדש, אבל יש את הדעה הזאת, שמספק לא יברך, משום מספק ברכות להקל. ובאמת קשה מאוד לסמוך עליהם, אחר שהרבה ראשונים, שזה הרמב"ן והחינוך והרשב"א, אנחנו חלק מהסברה של האחרונים הללו, בגלל שיטת הרמב"ם, שהם הבינו בשיטתו שזה דרבונון. אז כאילו זה ספק דאורייתא, ספק דרבנן בכלל. אבל אומר הרי, רוב הראשונים סוברים שזה מן התורה. בידוע שעונש מי שאינו מברך על התורה גדול מאוד. לכן, לכאורה נשמע מתוך דבריו שכן יחזור ויברך. הכי נזכר לזה לאחר התפילה שכבר ברך ברכת אהבה רבה, אפשר דש להקל בזה אפילו אם לא למד תכף לאחר התפילה. ואם יכול לבקש מאחר שיוצאנו בברכת התורה או שיכוון לכתחילה בברכת אהבה רבה לפתור וללמוד תכף אחר התפילה, מה טוב. אז באמת הוא קצת חושש לאחרונים הללו. או שואל לברך. ובפרט לפי מצאתי אחר כך בספר מאמר רודחי שמביא בשם הלבוש, ועולה תמיד, גם כן שהוא מדי רבנן. לא ראיתי אותם. האם הם באמת חולקים על השגטריה והפרי חדש, והם סוברים כמו הרמב״ם ואולי כמו עוד שיטות אחרונים שזה די רבנן. ככה נשמע מתוך מה שהוא מביא אותם פה. ולכן הוא מביא שיש גם אחרונים שסוברים ככה. בוודאי צריך להיזהר לכתחילה לעשות כן. טוב, זה לגבי דאורייתא או דרבנן. בדבר השני מאוד, מה שכתב שולחן ערוך צריך להיזהר מאוד, שלא ללמוד עד שיברך. מה שאמרנו שהזהירות, כמו שאמרנו בחינוך, שלא ילמד עד שיברך. כלומר, שיזהר בדין הזה, שלא יתחיל ללמוד בלי ברכה קודם. ומצד נוסף, גם צריך להיזהר מזה, שיברך אותה בשמחה גדולה. כך כותב גם המהר"ל בתחילת תפארת ישראל, שלא ברכו בתורה תחילה, הכוונה לא שלא ברכו, ודאי שהם ברכו, אפילו ברכו בכוונה, אבל לא הודו על התורה כמו שצריך. כלומר, הם הודו לקדוש ברוך הוא, אבל לגודל מעלת התורה, והשמחה הגדולה שאדם צריך להרגיש על זה שהשם בחר בו ונתן לנו את התורה, היו צריכים להודות ביתר שמחה, ביתר שלמות, וזה היה חסר להם. כך מסביר המהר"ל. כן, אז הוא אומר, צריך לברך אותה בשמחה גדולה, כמו שמצינו מה שהגמרא בנדרים, שעל זה עבדה הארץ. שישראל היו עוסקים בתורה, ומצינו שכל זמן שהיו עוסקים בתורה, ויתר הקדוש ברוך הוא על הבנותיהם, ולכן לא ידעו על מה עבדה הארץ. זה פירוש של התז לגמרא הזאת. והקדוש ברוך הוא בוחן לבבות ידע, כי אף על פי שהיו עוסקים בתורה, לא היו עוסקים לשם לימוד התורה, אלא כמו שלומדים שאר חוכמות. זה הסבר, זה מחלוקת בין המפרשים, זה הסבר אחד של רש"י מביא את זה. ולכן לא ברכו ברכת התורה שלא הייתה התורה חשובה ביניהם ולכן לא הגנה. ולכן צריך להיזהר מאוד ליתן הודעה שבחר בנו ונתן לנו את כלי חמדתו וכו'. טוב, זה בנושא הזה של הדאורייתא והדרבנן. טוב, השאלה אם נראה לי שכבר נגמר לנו הזמן. כן, הנושא הזה של מהם המשמעות של שלושת הברכות בגמרא בדף י' א', והמשמעות של שלושת הברכות, וזה קשור לפה, האם זה כולם באותו איכות, או שזה אחד דאורייתא, אחד דרבנן, זה המקורות שהבאתי פה, רבנו יונה והפני יהושע ועקבות מוישה עוסקים בדבר הזה, מה ההגדרה של ברכת התורה, וזה קשור קצת גם לרמב"ן שהבאתי, כן? האם זה ברכת הודעה או ברכת המצוות, או שזה גם וגם. אז בעזרת השם נראה את זה בשבוע הבא.